שלום חברים וברוכים הבאים לעוד פרק בערוץ של חברת BSI. איפה שמשקיעים לא רק קונים נכסים, אלא מבינים את התמונה הגדולה שמאחוריהם. אני בשיר, מנכ"ל החברה, והיום אנחנו לוקחים את ההבנה של השוק שלב קדימה. אם בפרקים הקודמים דיברנו על למה דובאי יעד חם, היום אנחנו נדבר על איך מזהים את ההזדמנות, לא כשהיא מופיעה בכותרות, אלא הרבה לפני וממש לפני. השוק תמיד מדבר, אבל רוב האנשים עסוקים בלשמוע את הרעש ולא את התדרים הנכונים. הם מגיבים למציאות במקום להוביל אותה. קונים נכסים כי קראו על זה בפוסט בפייסבוק, נכנסים כי שמעו שמישהו אחר כבר נכנס, אבל מי שחושב רחוק מקשיב אחרת. הם שואלים, איפה יש כסף ממשלתי? איפה מתחילים לבנות לפני שמספרים על זה? איפה יש תנועה של אנשים, של יזמים, של משפחות ושל עובדים אחרים? כי כשהם מזהים את התנועה, הם מתחילים לזוז. וזה מה שמפריד בין כל מי שרודף אחרי ההזדמנויות לבין מי שיוצר אותן. אז מה הופך אזור ליעד הנכון להשקעה? יש 5 סימנים שלא משקרים. קודם כל, מרחק קצר ממרכזים כלכליים. 10-15 דקות נסיעה זה הקסם. דבר שני, תשתיות בתנופה. מטרו, מחלפים, אזורי מסחר. ודבר שלישי, מוסדות גדולים, בתי חולים, קמפוסים, מרכזי חדשנות. ודבר רביעי, כניסה של חברות ענק. הם כבר עשו את הבדיקות שלהם. והחמישי והאחרון, תפוסה גבוהה בשוק של הסחירויות. כשאין דירות פנויות, המחיר רק עולה. עכשיו, תבין, כשכל אלו קורים בו זמנית, זה לא מקרה, זה מהלך. ומי שנכנס בשלב הזה, כבר לא משחק כמו כולם. אבל הנה, הדבר החשוב והכי חשוב, גם ההזדמנות הכי נכונה עלולה להיות הכי שגויה למי שהיא לא מתאימה. אז לפני שאתה רץ לחתום, עצור רגע ושאל את עצמך, איפה אתה עומד כלכלית? כמה סיכון אתה מוכן לקחת בלי שהלב שלך ירקוד? מה אתה באמת מחפש? תזרים חודשי, עליית ערך, שקט נפשי? תבינו שבחברת BSI לא מוכרים דירות, אנחנו בונים מסלולים, יושבים כל אחד, בונים לו מסלול שמתאים לו, לא לשכנים שלו, לא לקבוצה בפייסבוק, כי ההשקעה היא לא תגובה, היא החלטה בהתאמה אישית. השוק מתגמל את מי שחושב קדימה ולא את מי שמגיב, את מי שמבין. מי שלומד לקרוא תהליכים, מזהה כיווני צמיחה, מתבונן במדיניות ולא שואל מה כולם עושים, אלא שואל מה קורה מתחת לפני השטח. זה מי שבונה חופש, בלי לרדוף, בלי הייפ, הם בירות מלאה. אם התחברת למה שאתה שומע כרגע, זה כנראה לא במקרה, כי אתה כבר לא חושב כמו כולם. תירשם לכאן לערוץ, תשתף את הסרטון עם מי שעדיין משחק את המשחק של אתמול, ותכתוב לנו בתגובות איזה אזור אתה מרגיש שעדיין לא גילו, אבל מתבשל מתחת לפני השטח.